טוב, סימן ת"ח, הלכות עירובי תחומים. יש לנו פה קצת קשה להבין פה את הרמות, המגן אברהם. בעזרת השם בסייעתא דשמיא נעזור אחד את השני לנסות להבין אותו. באמת לא קל. בואו אבל נתחיל פה לפני זה. תחומים דאורייתא או דרבנן? דרבנן. האדמו"ר הזקן אומר שכאילו... תמיד דרבנן. תלוי, אולי 12 מיל זה כבר... יש שתי סוגי תחומים. יש תחומים 2,000 אמה יש 12 מיל? ויש 12 מיל. האדמו"ר הזקן כותב, דרך אגב, האדמו"ר הזקן יש לנו ת"ח רק ממש קצר וזהו. כנראה שאין לנו את ההמשך הזה, הוא כתב ואין לנו, או שהוא לא כתב. ממשיך פה, יש לנו עוד כמה סימנים, אחר כך שממשיכים על עירובי תחומים עד ת"ט"ז, כן, הלכות ראש חודש וכדומה, אין לנו את האדמו"ר הזקן. למדתם ספר המצוות לאחרונה, נכון? עשינו את הרמב"ם. אז לפני הרמב"ם, היד החזקה, הרצנו את ספר המצוות. אז מי ששם לב, במצוות לא תעשה שכ"א, כותב הרמב"ם. מצוות שכ"א, הזהיר שלא להלך חוץ לתחום המדינה בשבת. זה מה שהמגן אברהם מביא, לא? חוץ לתחום. והוא אמרו, אל יצא איש ממקומו ביום השביעי. פסוק מפורש, אל יצא איש ממקומו ביום השביעי. ובה הקבלה שגבול ההליכה שהיא אסורה, מה שנוסיף על 2,000 אמה חוץ מהמדינה. כמה זה? 2,000 אמה, הוא לא מדבר על י' בן 2,000 אמה חוץ למדינה. ואפילו אמה אחת. וללכת 2,000 אמה לכל צד מותר. 2,000 אמה מכל צד לעיר, תכף נצייר את זה, אפילו אמה אחת יותר אסור. ולשון מחילתא, אל יצא איש במקומו, אפילו אלו 2,000 אמה. זה מחילתא, שאל יצא איש במקומו זה 2,000 אמה. ומסכת עירובין אמרו, לוקים על איסורי תחומים דבר תורה. ושם מתבאר מצווה זו. לא הזכיר פה י"ב מיל בכלל. הזכיר 2,000 אמה, 2,000 אמה, 2,000 אמה, והזכיר לוקים. דאורייתא. לפי הרמב"ם בספר המצוות, זה משמע שהוא הלך, ויש עוד ראשונים שסוברים ככה, שזה דאורייתא. 2,000 אמה זה דאורייתא. ביד החזקה הוא חזר בו. ביד החזקה הוא לא כותב ככה. בהלכות זמנים, הלכות שבת, פרק 7 ו-20, היוצא חוץ לתחום המדינה בשבת לוקה. שאמר, זהו, שאמר אל יצא איש ממקומו ביום השביעי. מקום זה הוא תחום העיר, ולא נתנה תורה שיעור לתחום זה. כן, זה לא כמו הספר המצוות. הוא אומר, מן התורה אין לנו שיעור לתחום זה. אבל חכמים העתיקו שתחום זה הוא חוץ ל12 מיל, כנגד מחנה ישראל. וכך אמר להם משה רבנו, לא תצאו חוץ למחנה, מדברי סופרים שלא יצא אדם מחוץ לעיר אלא עד 2,000 אמה. אבל חוץ ל2,000 אמה אסור, ש2,000 אמה הוא מגרש העיר. אז פה משמע שגם את הי"ב מיל, אבל חכמים העתיקו שתחום זה הוא חוץ ל12 מיל. פה משמע שגם 12 מיל זה דרבנן. אלא שחכמים אמרו ש... אז פה צריך להבין בדיוק איך. שני דרבנן? מה כאילו... מה הם החליטו? 2,000 מה או 12 מיל? יכול להיות שאפשר להסביר שבאמת לא יודעים מה השיעור מהתורה, כמו שהוא אמר. חכמים לא... אפשר להסביר, יש גם ברכות חול המועד, שכתוב שמלאכה בחול המועד היא איסור דאורייתא. אבל לא נתפרש איזה מלאכה איסור דאורייתא. וכי כמה מהפוסקים, חכמים קיבלו את הזכות לקבוע איזה מלאכות הן מדאורייתא ואיזה מלאכות הן מדרבנן בחול המועד. אז לכאורה משמע קצת ככה פה ברמב"ם, אבל חכמים העתיקו שתחום זה הוא חוץ ל12 מיל.
לכן אמר להם משה רבנו לא תצא איש ממקומו, ומדברי סופרים שיוצא אדם מחוץ לעיר אלא עד 2000 אמה. אז השח שגם לדעת הרמב"ם י"ב מיל זה דאורייתא. אבל 2000 אמה זה ודאי, מפה זה ודאי דרבנן, למרות שלפי ספר המצוות, משמע שגם את ה-2000 אמה זה דאורייתא, להלכה ידוע שיד החזקה גם נכתב אחר כך, הוא ספר הלכות ממש, שהולכים לפי יד החזקה, וכן כמעט כל הפוסקים סוברים ש2000 אמה זה דרבנן. י"ב מיל, הרבה פוסקים סוברים שזה דאורייתא. נפקא מינה, אם יצטרך שגוי יביא משהו מ2000 אמה, זה גם בלי הוכחה כאילו? כמה זה בערך 12 מיל? זה היה 12 קילומטר, קצת פחות. וזה גם בלי הוכחה מפורשת בתורה שבכתב? אל יצא איש ממקומו, יש לנו פסוק מפורש. לא ידוע כאן. כמה הוא? לפי המכילתא אלו 2000 אמה. זה 12 לכל רוח או נגיע לזה. אז זה מחלוקת ראשונים לגבי זה. בשולחן ערוך הוא מביא את זה בסימן לפני זה, הוא מביא את זה בסימן ת"ד. יש קצת תחומים גם לת"ד. שם הוא מביא מחלוקת, האם יש תחומים למעלה מ10 טפחים. אדם קופץ מעמוד לעמוד. בגובה... ברשות אמרנו שלא. הוא אומר, האם תחומים? המעלה חוץ לתחום למעלה מ10 טפחים. כגון שקפץ על גבי עמודים, שגבורים 10, ואין בכל אחד מהם 4 טפחים על 4 טפחים. במקום פטור. כן. אז הוא הולך ככה, יש לפעמים על שפת הים, מלא עמודים. נכון. הוא הולך. יכול ללכת יותר מ2000, יכול ללכת יותר מי"ב, כמה הוא יכול, הוא יודע לקפוץ טוב, כמה הוא יודע ללכת ככה. אז אומר השולחן ערוך, ואין בכל מיני 4 טפחים, הרי זה ספק אם יש תחומים למעלה מ10 אם לאו. ספק. ומה שיהיה בדרבנן, יש ספקו להקל. מוסיף הרמו, ומי הוא אם היה הולך בדרך או על ידי קפיצה שם מתוך 12 מיל חוץ ל12 מיל, אז דינן לו חומרה. למאן דאמר תחומים 12 מיל הווה דאורייתא. זאת אומרת, דרבנן להקל, לפי הרמו איך שהוא למד, זה ב2000 אמות. אבל בי"ב מיל, שם יש הרבה שאומרים שזה דאורייתא, שם יש להחמיר. שגם מעל 10 מוסר. שגם מעל 10 לא. זאת אומרת, והואיל ואין בימים ובנהרות איסור תחומים דאורייתא לדברי הכל, כפי שאינם דומים לו רק לדגלי מדבר. על הים, תגיד הים זה מעל 10 טפחים, אבל הים זה יותר קל. חוץ מזה שזה מעל 10 טפחים, זה לא מקום הילוך אדם. כשזה לא מקום הילוך אדם, אז שם ודאי שאין תחומים דאורייתא. מקום תחומים דאורייתא, 2000 אמה או י"ב מיל, זה על קרקע, על רצפה, אבל לא על מים. למרות שהיום... ואין בימים ובנהרות איסור תחומים דאורייתא, דברי הכל, כפי שאינם דומים לרגלי מדבר, מי שבא בספינה בשבת והגיע לנמל, אם מי שנכנס השבת עד שהגיע לנמל לעולם, הייתה למעלה מ10 מקרקע הים או הנהר, יורד ואינו נמנע, ויש לו 2000 אמה מהמקום שפגע בו למטה מ10. אולי פעם אחר נדבר על זה בלי נדר. אנשים שמפליגים בשבת, אם הוא הגיע לפני שבת, הגיע אחרי שבת, אם הוא לפני שבת כבר היה סמוך 2000 אמה לעיר או לא, האם מותר לו להסתובב בעיר 2000 אמה או לא? אם הוא היה תוך 10... איך? היה לנו איזה סימן. מקום שביתתו, אם הוא הגיע רק בשבת, זה הספינה של גויים. הם עכשיו עצרו שם בשבת. אבל אתמול בלילה, שהיה ליל שבת, הוא היה באמצע הים. אז לכאורה הוא קנה שביתתו שם באמצע הים. אז האם עכשיו יש לו 2000 אמה,
במקום שבנמל, או שלא, הוא לא יכול לצאת מהספינה. אז יש כמה הבדלים, יש כמה מקרים, בלי נדר נדבר על זה פעם אחרת. אז זה דעת השולחן ערוך, דעת הרמב"ם ראינו, יש מחלוקת לגבי כהלים ובהמה. פשוט נפסק שכליו של בן אדם ובהמותיו הרי הם כרגלו. מה שהוא אסור לצאת 2000 אמה, גם הכלים שלו אסור לצאת 2000 אמה. כן? אז מגיע מישהו אחר, שלא, הוא אולי שם עירוב תחומים, הוא לא יכול ללכת יותר רחוק, הוא יכול ללכת יותר רחוק, הוא לא יכול ללכת עם הכלי שלך. אז עם המזלג שלך לא יכול. הולך לטייל, אתה צריך כן, עצור, 2000 אמה, תעצור. ראינו אפילו מחלוקת, אם אתם זוכרים, שאמרנו איסור והיתר, לגבי מים ומלח. האם זה בטל, זה לא בטל, הוא לוקח ממך דברים האם הוא יכול להוציא אותם יותר מ2000 אמה או לא. אז פה יש גם מחלוקת, האם זה ברבנן, או גם זה יכול להיות דאורייתא. מישהו יוציא כלי של מישהו אחר, י"ט מי"ב מיל, יש אומרים לא, מה שכתוב, על יצא איש ממקומו, איש זה 2000, זה דאורייתא. אבל כליו ובהמה זה לא דאורייתא. ויש אומרים לא, שאיש שכולל כליו, אבל לא בהמתו. איש ולא אישה. ראינו ממחלוקת קורח. ראינו ממחלוקת קורח. איך? ראינו ממחלוקת קורח שאפילו הכלים נבלעו. אז יש לנו מחלוקת גם בעניין זה, נלמד את זה בהמשך בעזרת השם. בואו נראה את הסימן שלנו. אומר המחבר, והרמו מתייל מתחיל בהתחלה. מותר לערב עירובי תחומים ולקנות שיטה סוף התחום. מי שיצא מהעיר בערב שבת והניח מזון 2 סעודות. מה קפץ הרמו פה פתאום לפני המחבר? כן, לא, זה נדיר. כן, זוכרים שראינו איזה מקרה שהרמות היו מעיר אחר כך. אז מכיוון שהמחבר נקט פה משמע לשון בדיעבד. מי שיצא מהעיר בערב שבת והניח מזון 2 סעודות. זה משמע קצת לשון בדיעבד. מי שיצא. אז אומר הרמו, מותר לערב עירובי תחומים ולקנות שיטה סוף התחום. ולכן, כן, זה לא בדיעבד, זה לכתחילה. אבל זה לא בדיוק, כי באמת, איפה זה בסימן אחר כך? נראה בהמשך שלכתחילה עושים עירוב רק לצורך מצווה. מאיזה סימן זה פה? האמת שגם לא המגן אברהם וגם לא, אף אחד לא אומר את זה. ת"ו. אולי אומר המחבר שלא לערב עירובי תחומים אלא לדבר מצווה. מי זה? המחבר. המחבר? ת"ו. אין מערבים עירובי תחומים אלא לדבר מצווה. אתה רוצה עירוב תחומים? לדבר מצווה. מה זה דבר מצווה? כגון שהיה רוצה ללכת לבית האבל או לבית המשתה של נשואים, 7 ברכות, או להגביל פני רבו, או חברו שבא מן הדר וכיוצא באלו, זה נחשב לצורך מצווה, אתה יכול לערב עירובי תחומים. בכפר חב"ד, הרבה פעמים הם עושים עירובי תחומים כדי להגיע לאסף הרופא. האישה יולדת, או חס ושלום, יש מישהו שנמצא שם בבית הרפואה, מצוות ביקור חולים, צורך מצווה, יכול לשים עירוב תחומים כדי שיהיה לו עוד 2000 אמה להגיע עד לבית רפואה, אסף הרופא שם. מוסיף הרמו, או שרוצה ללכת לטייל ביום טוב או שבת בפרדס שיש בו שמחה, וזה נקרא דבר המצווה. אז זה כבר... נקוד במון, לא? יוסף אוהב את ה... או שרוצה ללכת לטייל ביום טוב, או בשבת, בפרדס, שיש בו שמחה. וזה נקרא דבר מצווה. ראינו כמה פעמים שדבר מצווה, לא כל דבר, דבר מצווה זה אותו הגדרה. יש עם דבר מצווה שצריך שזה מצווה דאורייתא ממש. שיהיה לו כיף. דבר מצווה זה... איפה ראינו את זה? היה עוד איזה מקום...
אם הוא יכול ללכת לפקח על התחום במוצאי שבת. כל תענוג בשבת, מה? כל דבר שיש איזשהו מצווה, איזה משהו. זה היה לגבי לרטב את המכנסיים. כן, גם שעבר דרך המים. זה אמר כל מצווה גדולה להיות בשמחת תמיד. זה מצווה. לפי הרמה נראה שכל דבר שיעשה לך כיף. אז פה יש בעניין הזה, הוא לא אומר שכל מקום נחשב דבר מצווה. בעניין הזה, דבר מצווה, תפרש בצורה רחבה, שסך הכל מה אתה עושה? אתה עושה עירוב תחומים. לא, אתה לא עובר איזשהו איסור. זה מצווה גם. למה? לא רצו שיעשו עירוב תחומים סתם כנראה, רצו שיהיה איזשהו קבוע כנראה, לא רצו מצווה. קבוע. הוא מביא או מפני היראה, כגון שהיה רוצה לברוח מן עובדי כוכבים ומן וכיוצא בזה. כן, אז הוא מפרשים שזה לא מדובר שרוצים להרוג אותו חס ושלום, אז ודאי שיכול לעשות עירוב תחומים. גם בלי עירוב תחומים הוא יכול לברוח מהם. אבל אם היה סכסוך כספי, משהו כזה, והוא רוצה לברוח מהם שלא יבואו לתת לו מכות או משהו כזה, אין שום סכנה וכדומה. ואז מותר לו ללך אפילו דבר הרשות, אם הוא מפחד מהגויים האלה. ואם יראה שלא לאחד מכל אלו, אלא לדברי הרשות, עשה עירוב, סתם לדברי הרשות. לא לטייל בפרדס. לא בכוונה. לא שום עניין של שמחה, לא, הוא בעצבות, עשה עירוב. בעצבות הוא צריך את השמחה. צריך את הוא צריך להיות שהוא בשמחה, אז הוא לא צריך, הוא מספיק בשמחה. סתם לדברי הרשות, מה... זה המקום דיכאון שלו. כן, ללכת הוא רוצה להיות כזה... יהיה לו שם תוספת דיכאון. כן, הוא הולך לשם. אז מה הדין? אפילו עשה לדברי הרשות, הרי זה עירוב. אוקיי, בסה. בדיעבד, אפילו דברי הרשות, לכתחילה דבר מצווה. איזה דבר מצווה? רחב מאוד. בדיעבד, כל דברי הרשות בסדר. עכשיו נתחיל. אז קודם כל, מה זה עיר, כן? יש לנו את העיר. אורות. ומאיפה מתחיל 2000 אמה? מאיפה שהוא גר. מהעיבור. מהבתים, איך קוראים את זה? הבורגנים. בורגנים? אבל אין בורגנים כרגע. העיבור. פה נגיד שהעיר זה בתים, ישר, הבית קו האחרון, ישר. הבית האחרון. יש קו ישר, יש בתים פשוט. פה מוסיפים קודם כל 70 אמה ועוד משהו, עוד 2/3 או משהו כזה, נקרא עיבורה של עיר. למה זה נקרא עיבורה? איך? עיבור, תוספת. אישה כמו מעוברת, כאילו יש לה נפחה. תוספת. חודש מעובר, זה- יש לה תוספת, חודש אדר שני. עיבורה של עיר, תוספת. עיבור תמיד תוספת. אז זה עיבורה של עיר, 70 אמה. העיר בהיריון. עכשיו, מאחרי ה-70 אמה, כן. יש לו עכשיו 2000 אמה. אחרי ה-70, 170. 2000. רגע, הרב צייר את זה בכולל ה-70. איך? כן, אחרי ה-70. אז זה נראה פה כולל ה-70. לא, זה היה 170. מפה אתה מודד 2000 עד אז פה. זה כולל ה-70, צריך 170, לא? יוצא 2070, כן. לא, כי זה נראה לפי הציור שהרב מצייר מהעיר ולא 170. לא, למה? הצבע זה נראה פה. רוצה יותר, זה מה? העיבורה שלי. זה העיבור. הכחול זה... זה העיבור, השחור. בסדר? אז עכשיו יש לו... אם זה יותר. הופה, בוא נגיד שהעיר היא 1000. יש לנו פה 2000. כן, 1000. 3,000 סך הכל. אז יש לו פה 3,070. 2000, 4000, 5000, נכון? לכל ה... עם ריבוע, כן, עם ריבוע. פלוס 70, בסדר? עוד... אולי זה 1000 עם ה-70. ויש לו רק... יכול ללכת יותר מ-5000? הוא 400. לא, או לפה ככה ולפה איך? ככה. מה? 400 גם, לא? של כמה יהיה פה? כן, פה זה יהיה הרבה מאוד. פה זה פה יש... איפה המתמטיקאים? פה- כמה זה יוצא? פה זה בחיים לא יוצא... פיתגורס. כן. זה יהיה 6,000. 5,000 בריבוע ועוד 5,000 בריבוע.
אז פה יוצא לו גם יותר. כי נכון. איך? הקצוות, הזוויות, קוראים לזה הזוויות, אז יוצא לו קצת יותר, כי יש לו ריבוע של 2,000 אמה לכל צד. זה, הוא לא עשה עירוב תחומים. הוא גר בעיר, כן? כל אחד שלא עשה עירוב תחומים, גר בעיר, יכול לצאת מהעיר, הוא לא מטלטל. נכון? אסור לו דברים בכיס. דבר עצם גופו, הוא רוצה לטייל מחוץ לעיר עד 2,000 אמה בכל מקום. פעם היו שמים עמודים בכל מיני מקומות, מכאן נגמר תחום העיר. ביום טוב מותר לו לצאת יותר מ2,000 אמה? מותר לו לצאת? לא. אני שואל, ביום טוב. לא. גם ביום טוב, איסור תחומים. הרבה אנשים חושבים שאין ביום טוב איסור תחומים. גם ביום טוב יש איסור תחומים. מותר לטלטל ביום טוב. אתה יכול לצאת לפה עם אין רשויות? המפתחות שלך, עם הסידור שלך. שיש אבל, בזה צורך. עוד פעם, יש לך צורך, כן. אבל 2,000 אמה. אין עירוב גם תחומים בשבת ביום טוב? וגם ביום טוב. גם ביום טוב יש איסור תחומים. כמו הסיפור אז סבי למה? יונה. 3 ימים רק למרכז העיר. יש לו רוח הקודש. ועיר גדולה כננבה. זה בתוך העיר. אבל זה נחשב כמו בתוך העיר. בתוך העיר אתה יכול ללכת, מה, טוקיו זה אחד הכי רחב. איזה עיר הכי רחבה? שילך. זה 6 ימים מצד לצד. כמה? טוקיו זה 6 ימים? לא, לא אפשרי ללכת. טוב, שילך, כל עוד שיש בתים, שילך. מה ההפסק? כמה הולכים ההפסק? מתי הוא כבר לא יכול? כאילו שאין כמה... בתים. איפה כמה הסוף? זמן? שאין בתים. מתי שבין בית לבית יש כבר יותר מ-70 אמה, זה 70. הבית כפר הבא הוא 100 אמה, הבית הבא הזה הוא כבר נחשב מחוץ. צריך שכל 70 אמה... אבל טכנית הוא יכול להגיע לבית הבא. איך? הוא יכול להגיע, כי יש לו 2,000. כן, אבל ה2,000 מתחילים אחרי מהבית ה-70 שלו. האחרון, שעדיין בתוך ה-70 מהבית מהעיבור הקודם. שלו, כן. ה-70 אמה זה, יש מחלוקת, יש מידה יותר רחוק בין הבתים להיות 70 זה 70 ומשהו, 72 שליש. כן, ראינו את זה גם בבית סלטיים, גם היה שם 70 ומשהו. אז גם ביום טוב, גם בשבת, זה עם בתוך עיר. עכשיו הוא רוצה מרחק יותר גדול. כן, הבית רפואה, אשתו ילדה, הבית רפואה נמצא כאן. היה שיעור על זה. איך? נראה לי אז עם עיקר. כן, דיברנו פה על הדסה עיקרם. אז הוא אומר, אני אשים עירוב תחומים. כן. הוא הולך פה, כן, יש לו 2,000 אמה, הוא שם פה עירוב תחומים. עכשיו יש לו עוד 2,000 אמה. יש לו 2,070 או 2,000? יהיה לו עיבור? לא, אין לו עיבור. בשני. מהעיבור 2,000 אמה, הוא חייב להניח את העירוב תוך המסגרת. התחום השני נותן לו עוד עיבור או שלא? לא. לא. מפה יש לו 2,000 אמה נוספים, אבל שהוא מרוויח את 2,000 אמה האלו, הוא מפסיד את 2,000 אמה האלו, כן? לא נותנים לו גם פה וגם שם. כן, נכון. עכשיו אומרים, זה מקום שפיטתך, מפה יש לך 2,000 לכל צד. אבל אם זה... אתה לא יכול גם עכשיו ללכת לצד השני. הוא מאבד את ה... כל אחד יש לו 2,000 אמה, אתה יכול מסוף העיר. לבחור איפה שהיית בעיר, או לעשות את זה במקום אחר. עשית מקום אחר, אז משם לכל צד. נראה את זה במחבר. מי שיצא מהעיר בערב שבת וניח מזון 2 סעודות, איך עושים את זה? או הוא, או על ידי שליח, אפשר גם על ידי שליח, שילך למקום הזה, וישים שם מקום 2 סעודות. עכשיו הוא יכול ללכת ערב שבת, לשים פה, שבבין השמשות. כן, 2 לחמניות ועוד איזה טונה או משהו כזה, מזון 2 סעודות, ואז הוא חוזר הביתה. כן? שבת נכנס ב5, הוא הלך ב3 בצהריים, מצא שם איזה בקתה, איזה בית,
שם שם את המזון שתי סעודות, חזר לעיר, נכנס שבת, מכיוון שיש לו פה שתי סעודות, אומרים זה מקום שפיטתו. עשה עירוב תחומים. הוא לא יכול ללכת מהבית שלו גם. אפשרות אחרת, זה שהוא ילך פיזית בבין השמשות, במקום הזה, ויקבל שבת פה. יעמוד פה, זהו. זה חומרה. לא, זו אפשרות אחרת. במקום שתי סעודות, או, אין לו הבנתי. אפשרות עכשיו... אתה שובת שמה פשוט. הוא שובת שמה, ואז הוא חוזר לעיר, ומחר יש לו 2,000, או שהוא שמה, או שהמזון שלו לפי שמה. הדעה המקלה של הטור שהרמה הביא, אז לא יהיה לו את היתרון שהוא מרוויח את כל התחום של העיר גם. כן, כן, זה ניכנס תכף לזה. אז פה יש לו 2,000 אמה מכל צד, או שהוא ילך פיזית שמה, או שישים מזון שתי סעודות. רחוק מהעיר בתוך התחום, וקבע שפיטתו שם. עכשיו, אף על פי שחזר ולן בביתו, הוא שם את השתי סעודות, הוא חוזר לעיר, הולך לישון בבית, נחשב כאילו שבת במקום שניער בו שתי הסעודות. זהו, זה המקום שלו. וזהו נקרא עירובי תחומים. ויש לו להלך ממקום עירובו למחר 2,000 אמה לכל רוח. לפיכך, כשהוא מהלך ממקום עירובו למחר 2,000 אמה כנגד העיר, אינו מהלך בעיר אלא עד סוף מידתו. עכשיו נכנסים לעניין כזה. בסדר פה? הוא שם עירוב פה, תוך 2,000 אמה. בסדר? שתי סעודות, הכל בסדר? כן. עכשיו יש לו מפה 2,000 אמה לכל צד. עכשיו אומר המחבר, הוא שם פה את העירוב, חזר הביתה ללון. ולפיכך, כשהוא מהלך במקום עירובו למחר 2,000 אמה כנגד העיר, אינו מהלך בעיר אלא עד סוף מידתו. זה 2,000 אמה, הוא הלך לפה, עכשיו 2,000 אמה שנגמר בעיר, הוא שם את זה, זה הבית שלו. זה הבית שלו. האם הוא יכול ללכת מעבר לבית שלו? זה כבר יותר. ולפיכך כשהוא מהלך ממקום עירובו למחר 2,000 אמה כן העיר, אינו מהלך בעיר אלא עד סוף מידתו. ויכול להיות שהעירוב נגמר גם פה כבר, כן? אומר המחבר, והדעה מחמירה, נראה שהרמב"ם מקל, זה שיטת הרמב"ם, שכיוון שקנית שפיטה פה, ברגע שיצאת המחרת מהעיר והלכת לאותו מקום, יש לך מפה 2,000 אמה לכל מקום. אז שאתה חוזר עכשיו לעיר, אתה הגעת לעיר, אבל אחרי 200 מטר, אתה איבדת את השימוש שלה. בדיוק, אחרי 200 מטר נגמר 2,000 אמה, זהו, תישאר פה, אתה לא יכול לטייל בכל העיר. ולפיכך, כשהוא מהלך במקום עירובו למחר 2,000 אמה כנגד העיר, אינו מהלך בעיר אלא עד סוף מידתו. ואם הייתה העיר מובלעת בתוך מידתו, תחשב העיר כולה כ400, ישלים מידתו חוצה. זה מקרה אחר. שם את העירוב שלו פה, והעיר פה. העירוב, הנקודה. כן. כיצד? הרי שהניח את קרובו ברחוק 1,000 אמה מביתו שבעיר לרוח מזרח. עשיתי פה את זה לדרום, אותו דבר. הוא שם פה את העירוב למטה. 1,000 אמות מהעיר שלו. עירוב זה הבית, זה העיר, זה העיר, זה 1,000 אמה. כן. יש לו עוד נמצא מהלך במחר מקום אירוע 2,000 אמה למזרח, הוא מהלך במקום אירוע 2,000 אמה למערב.
1,000 שמן העירוב עד ביתו, ו1,000 אמה מביתו בתוך העיר, ואינו בערך אלא עד סוף 1,000. אם הייתה מביתו